שיר השבוע, חברים, קרים את כל המילים ואת כל הדברים. התרגלתי כבר. אבל שימו לב למילים. הלו, איפה אתה? אתה פה? פה, לא פה, פה, לא פה, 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 לא פה. לא יודע, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה? לא, לא, זה, לא. לא, זה לא אמיתי, זה... מה, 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 מה הנושא, הנשוא, ההתפעל, התפעול, איפה היית בשורי לשון? הלו, איפה אתה? אתה פה, פה? לא פה, פה, לא פה, פה. מה קורה? מה אתם שומעים, ריבונו של עולם? מה רע ברחם השם אלוקינו? מה רע באלוקים שאים על אבא של... מה רע בתורה? מה זה? כולם מכירים, אתם תגידו לי, אתם רציניים, תגידו לי. כבר נשמע כבר שגדל יזקן על השערות, נשמע כבר לשיר של אדמור מבלז. כבר מה פספסתי, מה פספסתי, נשמע כבר חבל הזמן איזה שיר שכתב איזה אחד מגדולי קדושי העולם. מה פה אתה פה, פה, לא פה, לא פה, פה. שבוע הבא, הרב אתה פה? לא, לא פה, לא פה, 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 לא פה, לא בא, לא בא השיר. זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. תפסיקו עם איזה שירים, באמת, זה מה שאתם שומעים, זה מה שאתם שומעים. זה רק מראה כמה אנחנו במצב נמוך, נמוך. השירים נמוכים, אז גם הדור ירוד. תרים את עצמך למעלה, תשאיר לך קצת ערך, תאמין, גם השירים שלך יעלו למעלה. הלימוד תורה שלך יעלה למעלה, אתה תשתנה, תהיה יותר, תאריך את עצמך יותר. אם לא תאמיני לי שאני מת לסגור את הפינה כבר מזמן. יש פה אנשים הולכים הביתה, מה זה אתה פה, פה, לא פה, לא פה, לא פה, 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 בוא אני חייב למצוא. אני... תורת האינסטה, תורת היוטיוב. אחים יקרים. די, בוא נתחזק, בוא נשתנה, בוא נהיה אנשים טובים. השם יהיה בעזרנו, בעזרה השם. רגע, עוד שבועיים אני לא פה. אני מודיע כבר עכשיו. אני לא פה, פה, לא פה, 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 לא פה.